אמיר, תבוא. אשכרה... נהיה סיגמה מאוברוואץ', תצטרך שתגיע. אני באמצע משחק אבל בוולורנט כרגע, חכו כמה. מה אכפת לי, תעשה דודג'. באמת סיגמה. אני באמצע, איך דודג'. אז תצא. מריו, תגיד רגע מה דיסני סמאל. אם אתה קוטלר של אוברוואץ'. הם מטרילים אותי, אז זה לא משנה. אז תצא. מילה לא הבנתי, מילה אחת. מריו, תגיד רגע מה זה המוזיקה הזאת. נראה לי בסוף המרוקאים האלה נצחו. מה זה? יואו, ביקי, אתה צריך להיות המדובב של סיגמה בעברית. מה זה סיגמה? אוברוואץ'. מה, אתה עושה כמו אוברוואץ'? אתה בא? ביקי משחק. תגיד, מריו, אתה שמע את המוזיקה הזאת? לא, איזו. ג'י ג'י ג'י, אני בא. יאללה, זה פארבה תבוא. איזו מוזיקה, ערב. איזו מוזיקה, מה אתה רוצה?